חברת פיקסלוט הוקמה בשנת 2013 על ידי גל עוז והדוקטור מיקי תמיר. החברה מציעה מערכת מצלמות פנורמיות מרובות עדשות המאפשרות צילום אוטומטי של משחקי ספורט ללא צורך בצוות צילום, בעריכה או בבימוי. איתנו באולפן נמצא גל עוז, הוא אחד משני היזמים של חברת פיקסלוט. שלום לך. נעים מאוד. ספר קצת, תתחיל בלספר על עצמך. אז יש לי את המסלול הטכנולוגי, נראה לי יש הרבה בארץ שעברו, התחלתי בבית ספר מקצועי באורט, במגמת אלקטרוניקה, אחרי זה עתודאי באלקטרוניקה וחשמל, 10 שנים במודיעין, עוסק בלוויינים ומזל"טים, ואז בדרך לא דרך, אחרי שעזבתי את הצבא, הגעתי להתעסק בספורטק, ומשם כבר זו החברה השנייה שיש לי. ספורטק, כל הסקטור שמחבר ספורט וטכנולוגיה. כן, כן. אני קורא לזה משולש ברמודה, למה זה טכנולוגיה מאוד מתקדמת, ספורט וטלוויזיה, קשה לצאת משם. רק נכנסת, זהו, אתה שאוב. אז אתה אומר מתמכרים. כן. טוב, בוא נדבר רגע על הקור, היסוד של פיקסלוט. אז הרעיון של פיקסלוט, מפה בא גם השם, פיקסללוט, זה בעצם להבין שהמצלמות עברו מהפכה, הן הרבה יותר זולות והרבה יותר איכותיות, בעיקר מה שהוביל לזה זה מהפכת המובייל, והרעיון הוא לצלם אירוע ספורט ולחצות את כולו, ולעשות הפקה אוטומטית וזולה של האירוע, ולהחליף בעצם בהרבה מקרים צוותי טלוויזיה שמגיעים. עכשיו, הדגש פה הוא לא להחליף טלוויזיה, אירועי ספורט שמצולמים היום, כי בעצם מתוך כל אירועי הספורט הרשמיים בעולם, פחות מ1% מצולם לטלוויזיה. והסיבה היא פשוט כי זה יקר. להביא, מה שיש פה באולפן, או להביא את זה בכלל לאצטדיון, זה מאוד יקר. אפילו אחרי המעבר מניידות השידור שלפני 20 ו-30 שנה, אפילו היום זה יקר. כן, אפילו להביא בן אדם עם מצלמה, כבר יש לך בן אדם. אז בעצם המערכת שלנו מותקנת. אנחנו באים לחסות את 99% מהאירועים שלא מצולמים, שאתה יכול להבין שזה המון. המערכת שלנו מותקנת באצטדיון פעם אחת, ועכשיו 5 שנים לעשות אירוע, זה כמו לעשות פגישה באוטלוק. להגיד, מחר יש לי משחק בין 10 ל-12, קבוצה נגד קבוצה, סאבמיט, זהו, כל השאר קורה אוטומטי. ועל ידי זה אנחנו מגיעים היום ל-300,000 שעות שידור חי בחודש. וואו. רק לסבר את האוזן, נגיד ESPN הגדולה מייצרת קרוב ל-30,000 שעות שידור בשנה. אז זה המון דאטה, המון חשיפה, והמון טוב לאנשים. עכשיו, מה בבסיס הטכנולוגיה? אז יש שם הרבה Computer Vision ו-AI שמבינים את המשחק, המון ניתוחים בזמן אמת ועיבוד בזמן אמת ותפירה. כי אתם עובדים עם סוגים שונים של ספורט, זאת אומרת, נכון. להבין בייסבול, להבין כדורסל, להבין כדורגל, זו לא אותה הבנה. יש כאלה שלא הבינו בייסבול עד היום. צודק. אני השקעתי שעות בלראות בייסבול של ילדים. ליטל ליג. ליטל ליג, וזה מאוד משעמם. כי בסוף מדי פעם הם פוגעים בכדור, אבל מה לעשות, להורים זה מעניין. ההורים רוצים לראות. וזה הבסיס של פיקסלוט. גם אם זה אירוע קטן, יש מספיק אנשים שזה מעניין אותם מאוד. וכן, לכל ספורט יש לנו אלגוריתמיקה משל עצמה. יש דברים משותפים, כלומר, אם יש כדור, אז כדור, אז זה דומה, אבל עדיין, כדורסל וכדור של הוקי שדה, הם לא אותו דבר. כן, והמצלמות שלכם מצליחות לעקוב אחרי פאק של הוקי או כדור של הוקי שדה? כן, אז תתפלא. זה זז מהר. זה זז מהר, אבל נגיד באייס הוקי הקונטרסט מאוד חזק. אז זה קל. בפילד הוקי זה קשה. ומתמקדים בשחקנים. אבל כן, זה חלק מהעניין. להתמקד עם הקשיים. עכשיו, אתם חברה בינלאומית. מה המגמות? המגמות הגלובליות? הרי יש מתחרים ויש טכנולוגיות. אז אנחנו כבר, בוא נגיד, הגדולים בעולם בתחום הזה. ואנחנו כבר 12 שנה בתחום, ובאמת, אם פעם המגמה הייתה לתת שידור אוטומטי של המשחק בלייב, כמו השידור טלוויזיה, וזה היה העיקר. היום זה כבר הפך להיות קצת קומודיטי, שנקרא, ויותר מחפשים, במיוחד לדורות הצעירים, שורט פורם, תקצירים, היילייטים, בוורטיקל, שרואים את זה במובייל, הרבה להעשיר את זה ולתת, אתה יודע, make me beautiful. זאת אומרת, מוצר יותר ויראלי. נקרא לזה ככה. כן, האוטפוטים יותר קצרים, יותר ויראליים. יש גם דרישה לאנליטיקות, זאת אומרת, מאמנים שרוצים לראות וסטטיסטיקות. אז אחד מהתחומים שלנו זה גם לתת למאמנים פתרונות,
ובעצם אתה חי על שני הקהלים האלה, כי בסוף לכל אירוע ספורט יש לך את הצופים, ויש לך את המאמנים ואת השחקנים שרוצים להיות מקצועיים יותר. אז אנחנו חיים בין שניהם, כאשר שמים דגש יותר לפן, על השאר ולווירליות, אבל גם נותנים פתרון לאימון. טוב, דיברנו על הפעילות הגלובלית, אבל גם פה אתם מסקרים לא מעט ליגות. אז בארץ אנחנו מכניסים כדורסל, כדוריד, כדורעף, כדורגל. רק בכדורסל, לדוגמה, יש לנו 7 ליגות. 7 ליגות. שהיא לא הראשונה. כלומר, תחשוב, לא ידעת ויש עוד ליגות to go, כן? אז זה בעצם היפה בפיקסלות. אנחנו לא באים לחסות את הדבר הטריוויאלי שאנשים מכירים, אלא נותנים חשיפה לכאלה שעד עכשיו לא קיבלו אותה. ויש גם ערך לביג דאטה, זאת אומרת, לנתונים. הזכרת 300,000 שעות חודשיות. זה המון. ביום שישי בערב, יש לנו משהו כמו 10,000 תיכונים, שהם משחקים בייסבול ב8:30 בערב ביום שישי, עולים לך בו זמנית 5,000 אירועים, ואתה צריך לשדר אותם להורים, לסבא, סבתא, למאמנים, לסקאוטים. ואסור לפספס את ההומרן של הילד, או של הילדה בסופטבול. חס וחלילה, והכל צריך להיות עם חדר בקרה שיש בו 2 אנשים. זה מה שצריך להיות, וזה המדהים. טוב, בוא נדבר קצת על החוויה שלכם בפיקסלות, בעבודה עם הנוער באטלס ג'וניור. מה אתם מקבלים מזה, וגם למה התגייסתם לפרויקט? דבר שאנחנו רואים בזה מצווה, כי בסוף אני חושב שאנחנו כחברת הייטק ישראלית, בונים על ההייטק בארץ ועל היזמים בארץ, ואני חושב שכל גוף שמקדם יזמות זה ברכה. אז אנחנו לקחנו את הצעירים שבאו אלינו, אתה יכול להבין, אנחנו עוסקים בספורט, זה מאוד הלהיב אותם, ואמרנו בואו נשתמש בהם במה שהם הכי טובים. הם בסוף הלקוחות שלנו. אז הבאנו אותם למשחקים של ליגת הכדורסל, והם יצרו קטעי וידאו, והפיצו אותם, בעצם היו אנשי מרקטינג שלנו לאורך מספר משחקים, והשתמשנו בזה במה שהם יודעים הכי טוב, כי הם מכירים, הם העולם הזה. אתה אומר, קיבלנו בעצם לקוחות, רק שיושבים בתוך הארגון. וכן, והם בעצם לימדנו אותם מה זה לעשות מרקטינג, מה זה לעשות תוכן ויראלי, תוכן וידאו, ונעזרנו בזה במספר משחקים, וזה נתן בעצם... ויש לפעמים שאתם מקבלים מאחד הנערים, מאחת הנערות, הערה, תיקון, ואתם אומרים, מדהים, לא יכולנו לקבל את זה בשום צורה אחרת? כן, כן, בהחלט. אני חושב שהראייה שלהם היא שונה קצת ממה שאתה חי, במיוחד שאנחנו כל כך הרבה זמן בתחום. לפעמים בא לך מישהו צעיר ואומר משהו שהוא אפילו לא מבין כמה זה חשוב. אצלנו זה היה חיבור יותר חזק עוד, כי אנחנו התחלנו פרויקט לפני 1.5 שנה בערך, קוראים לזה ספורטף, שבעצם לקחנו מערכות פיקסלות, ושמנו אותם באצטדיונים בעוטף, כדורסל, כדורגל, ובעצם הכנו את האצטדיונים לחזרה שלהם, והיום יש כ-15 מערכות, 15 facilities של ספורט, שבעצם כל הספורט שמצולם, היום אפילו זה כבר נכנס למעורבות של טוטו ועוד גופים, כבעצם עזרה לחזרה שלהם לעוטף. גל עוז, אחד משני היזמים של חברת פיקסלות. תודה, תודה רבה. תודה שהזמנתם אותי.